בשמלה שחורה צמודה שמחמיאה לבטן של חודש רביעי, בר רפאלי עושה את מדריד. הגיע להשיג גיליון של מגזין התיירות המוביל קונדה נאסט טראבלר בגרסה הספרדית שלו, שבה יסבירו למקומיים למה כדאי להם לבוא לישראל. הכתבה המחמיאה היא בחסות משרד התיירות הישראלי שהטיס ואירח את צוות המגזין על חשבונו בישראל, אבל אנשיו מדגישים שהם לא שילמו לבר על שירותיה כשגרירה. הספרדים פחות מתעניינים בתל אביב ויותר בתל אביבית שבאה לבקר. אתה בוי או נגר? A girl. Yeah. I feel very healthy, thank God, and happy. ליב הקטנה נשארה בבית, מול הפלאשי מתייצבת לצד בר אימא ציפי, שחוטפת לרגע כתף קרה לטובת הפוזה הנכונה בתמונה. ועוד כותרת מכיוון הרפאלי, זעון בן ה-20, ממשיך ללכת בעקבות בר, הוא צפוי להנחות בקרוב תוכנית בת לאקס פאקטור, שמנחה אחותו הגדולה. ברוכים הבאים לאירוע הגמר של אקס פאקטור! כנהוג במתחנות הריאליטי, המתמודדים יספרו על החיים לאח הקטן וישירו אצל אחותו הגדולה, גם זה סוג של זמן איכות משפחתי.